פרשת בו פותחת בשלוש מכות אחרונות של מכות מצרים. והעולה השאלה, מדוע לחלק את המכות, שבע בפרשה הקודמת, שלוש בפרשה שלנו? פשוט מאוד, כנראה שמדובר בבירור מסוג אחר. שבע המכות הראשונות הוכיחו לפרעו שיש לעם ישראל תפקיד מיוחד בהיסטוריה. אבל הוא יכולה לעלות שאלה, שאלה מטאפיזית. מי אמר שהחלוקה בין ישראל לעמים היא גם נכונה במישור המוחלט? אולי זו רק תאונה היסטורית. באופן מקרי, במהלך ההיסטוריה, עם ישראל הצטיין כעם מיוחד, ולכן הוא רוצה לצאת ממצרים. אבל אולי בתוכנית של הבריאה אין הבדל בין מצרים לבין ישראל. ולכן צריך לעשות מכות שעניינן שחזור תהליך הבריאה. תהליך הבריאה, כזכור, מורכב משלושה חלקים. האלף, ההחלטה האלוהית, ההחלטה הראשיתית לברוא את העולם. לאחר מכן, יצירת הריקות, החלל שבתוכו יכול העולם להופיע. שלוש, הריבוי העצום של היש, של הנמצאים. והנה, זה בדיוק הולך בסדר הפוך. הארבה, כוח הריבוי. הארבה פוגע במצרים, איננו פוגע בישראל. אם כן, אנחנו רואים שכבר בראשית הריבוי של הנמצאים, יש כבר הבחנה בין ישראל למצרים. אומר פרעו, בסדר, אבל מה עם הריקות? וכי בריקות יש הבדל בין ישראל למצרים? ולכן אז מביאים את החושך. החושך, הריק, עושה הבחנה ולכל בני ישראל היה אור במושבותם. אם כן, אומר פרעו, אבל מי אמר שבראשית כוונתו של הבורא יש כבר הבחנה? על זה באה מכה הפוגעת בראשית, בבכורות. ראשית עונים, ויך כל בכור בארץ מצרים, ראשית עונים בהולכם. ואז, אחרי מכת בכורות, שמבררת שיש הבדל מוחלט בין ישראל לבין מצרים, פרעו משתכנע, והוא משלח את בני ישראל, אומר, לכו, עבדו את השם כדברכם, וברכתם גם אותי. הדבר הזה מראה שהייתה הפנמה של פרעו שיש ייעוד מיוחד לישראל. אמנם העם המצרי לא בדיוק הבין כך. העם שילח את העם, דחק בעם לגרשה ממצרים, כי אמרו כולנו מתים. אבל פרעו, מי שעומד בראשית הפירמידה, תרתי משמע, בראשית הפירמידה של התרבות המצרית, שהיא התרבות הגדולה בעולם, מבין שבעצם התקווה של העולם היא האומה הישראלית, ולכן הוא משלחם מרצון.